עומדות מוכנות עם הבגדים האותנטיים של גברת מוריארי.
אני מתכבדת עכשיו להזמין את גידי ועירית אהרוני מסלון קומיסר, מעצבי בגדי הקלות. امیدوارم همیشه در زندگی ترقی بکنید. آره. امیدوارم که همیشه تو این کارهای خیر باشید. خیر خوبه. اوکی. آره. آره بره. به افتخارش. تودار رو بلخیم. اتم نهداریم. نهداریم اتم. כן, יש תוצאות, יושב ראש השופטים, יש תוצאות. כמובן שכל אחד מהשופטים הביע את דעתו. דוד, אני במתח. כן, גם אני. חביבת הקהל, גבירותיי ורבותיי, מספר 8, יקותיאל תמר. سینه رو پرا کردم یه برزخ جدایی سینه رو پرا کردم من چه گناه کردم من چه گناه کردم که تو رو نگاه کردم که تو رو نگاه کردم אני מתכוון להזמין לכאן את דוקטור מורד ועורך דין יוסי שלום להכתרת חביבת הקהל, בבקשה. מלכת החן היא מספר 11, מלמד תהילה. מתכבדת להזמין את רחמים וציפור השם טוב. מועמדת מספר 5, דנגור אורלי. יעלה ויבוא משה פורסטמיאן, בבקשה. גנית ראשונה היא המועמדת מספר 2, ירדן אשרף. להכתרת סגנית ראשונה אני מזמינה את יושב ראש השופטים רפי דואק ואת עורכת דין בטי אשורי, בבקשה. מלכת היופי של יהדות איראן לשנת 2009, מספר 7. Thank you.
מחרמי רוזן מחרילי דלגירה. אני רוצה להזמין את ראש העיר דוד יוסף. שם שלי אפשר